עכשיו לנושא המרכזי שלנו. הבוקר נמשכו בכנסת ההצבעות על הרפורמה בחוק התכנון והבנייה, שהוא מהחוקים המשמעותיים והמשפיעים ביותר בישראל. פעילי מגמה הירוקה הגיעו למקום מלווים בילדים, תחת הסיסמה ביבי אל תעבוד עלינו. הכתבה של אלישה בן קימון. כל אחד מכם בשתי הקבוצות יקבל צבע. כל צבע מסמל משהו אחר בעיר, אוקיי? תכף אני אגיד לכם מה הצבעים. קבוצה אחת תהיה למשימה, וזה העיר שלכם פה, הריבוע, בסדר? זה העיר של הקבוצה השנייה. לכל קבוצה תהיה משימה קצת שונה בהקשר לעיר שלה. כשהיא חמושה בכמה גירים בלבד, ניסתה מאיה מדריכת חוגי הסיור של החברה להגנת הטבע בירושלים להסביר את הרפורמה בחוק התכנון והבנייה לילדים. החוק ובו כ-700 סעיפים מהמורכבים ביותר שהובאו לדיון בבית הנבחרים, מקבל בחצר הכנסת אדפטציה מסוג אחר. הדבר הראשון שאני רואה בעיר הזאת זה פרטק, מילה של סבים, פרטק. והמון המון, אני רואה פה לא את כל הצעים, אבל אחת להפך, אני רואה את הסגול של הספרייה, את הכחול של מאיה כחול. קניון. קניון, אמינה. וכמו שתומר אמר, זה היה, הנה, המשימה שאתה להתפרס על כמה שיותר שטח, כי כל אחד חשב על עצמו. החלק פה של כל הילדים הם ילדי סיירות, הם ילדים שיוצאים החוצה לשטחים הפתוחים, הם ילדים שגרים ומסתובבים הרבה מהזמן שלהם בחוץ. כאלה הם מיוחדים, אולי זן נדיר בארץ. זן שהיינו רוצים שלא יהיה נדיר. שישארו לו שטחים פתוחים גם כשיגדלו. בצעד מחאה יצירתי החליטו אנשי מגמה ירוקה לגייס את ילדי הסיור בבירה ולחלק בעזרתם את הספר הזה. הרפורמה בתכנון זה לא משחק ילדים. ניתן לראות כאן את הסיפור, סיפור שמסביר על הבעיות שהרפורמה הזו עלולה לעורר, מאויר בצורה ברורה, כי כנראה שניירות העמדה הם מסובכים מדי לחלק מהאנשים. במידה והרפורמה הזאת תעבור, אנחנו צפויים לראות הרבה שכונות עוני, הרבה דיור לעשירים, פחות שטחים פתוחים, ומצב הולך להיות עצוב מאוד לדור העתיד שלנו. שתי הערים שבאחת פועלת הרפורמה ובשנייה לא, הפכו בעיני הילדים לכלי מעניין ופשוט בדרך להבין את החוק הסבוך. והבנתי עכשיו בפעילות עד כמה צריך את הוועדות האלה, שהן עוזרות, הן אומרות לך איפה לבנות כל דבר, מתי לבנות. ובלעדיהם זאת לא הייתה עיר. אנחנו הולכים לחלק את זה לכל מיני חברי כנסת שינסו, לא יודעת, לדבר עם ביבי אולי. אז אולי טליה תדבר עם ביבי ותצליח איפה שלא מעט חברי כנסת נכשלו. בינתיים נחוש נתניהו להעביר את הרפורמה כבר במושב החורף הנוכחי, וכמו הדחפורים, מתעלם מכל מה שבדרך.